צופים יקרים, עומדים אנחנו מולכם? כן, כן. נרגשים, בבקשה. אלפי ילדים סומכים על אנשים כמו חברי ענאי פילוס שיקלו את סיכת לב הזהב של ורייטי. ואתם מכירים את פילוס, אי אפשר לסמוך עליו. בלתי ניתן לסמיכה! אנשים נכונים, אני פונה אל הלב שלכם. בבקשה, רכשו בביתיו 10 השקלים שלכם את סיכת לב הזהב של ורייטי. לאן אתה מתקשר? ניסים ומאולגה, כל הדיבורים על הלבבות עשו לי חשק לשיפוד. פילוס, אין לך לב. יאללה, בוא נצא לקנה לך אחד. קונים את סיכת לב הזהב תמורת 10 שקלים ועוזרים לאלפי ילדים בעלי צרכים מיוחדים. וראיתי, רואים שיש לך לב זהב.